ערב טוב חברים יקרים, ברוכים הבאים לערב נוסף עם בעל ומהדורת המונדיאל. אז כמו שאתם יודעים, היום יהיה לנו את המשחק של ארגנטינה נגד קרואטיה היום בשעה 9. מחר יהיה לנו צרפת נגד מרוקו בשעה 9. יש בעיה קטנה, כן כן, תמיד יש בעיות. יום שבת המשחק של המקום שלישי רביעי יהיה בשעה 5. יום ראשון הגמר, כן כן, הגמר של המונדיאל, יהיה בשעה 5, 5 בצהריים, לא 9 בערב, לא באיזה 8, בשעה נוחה, 5 בצהריים. סביר להניח שכל אחד יהיה בדרכו שלו, בעבודה, בפקקים, אז כנראה שאנחנו נעשה פה איזה שידור לייב מיוחד, מוזמני להצטרף, יהיה צחוקים, יהיה כיף, אווירה טובה, נראה את המשחק ביחד, יהיה סבבה, אתם יודעים. אני כמובן ירון מונדה, תכף יצטרף אלינו אורח מיוחד נוסף, והפרשן הבכיר שלנו, תומר נגסה. ובינתיים בוא ניתן ככה קצת איזה אימור קטן ככה. אז אני אומר, לדעתי היום ייגמר 1-1, ייגמר כאילו 1-1 ויהיה לנו פנדלים. בפנדלים כמובן שארגנטינה תיקח, זה לדעתי. צרפת מרוקו, כנראה שצרפת תקרא אותם, זה דעתי האישית בלבד. צרפת תקרא אותם, כנראה אני אומר לפחות 3-0, בלי פנדלים, בלי כלום. אז זה אומר, לפי השערות שלי, כן? יום שבת קרואטיה תשחק נגד קרואטיה תשחק נגד מרוקו יום שבת במקום שלישי רביעי. בגמר ארגנטינה תשחק נגד ארגנטינה תשחק נגד צרפת יום ראשון בגמר, ומרוקו תשחק נגד קרואטיה על המקום שלישי והמקום רביעי ביום שבת ב-5. אז הולך להיות מעניין, תדאגו להישאר מותקנים. מישהו לא יתעדכן, אז אנחנו עכשיו מותקנים. והנה יצרף אלינו הפרשן הבכיר שלנו תומר נגסה, והאורח המיוחד שלנו להיום נתי מערת. שלום שלום מוצ'צ'וס. אהלן, אהלן נתי. נתחיל איתך נתי. נתי, נתחיל איתך קודם כל, ניתן לך את הזכות קדימה, אתה יודע, אורח מיוחד, זה, נכניס אותך קצת לעניינים. קודם כל, תודה רבה לכם, תומר וירון. אח שלי, בכיף. על האירוח, מרגיש בבית, והלב איתכם גם מרחוק. כמובן, תודה על מהדורת המונדיאל הזאת. אני חושב שאנחנו הולכים לראות היום, תזכרו את מה שאני אומר פה, מסי שונה ממה שראינו בכל המונדיאל הזה, לרמת האיכות. האיכות, מסי הולך להתעלות היום. תומר, אתה שומע את מה שאני אומר? להתעלות מעל זה? להתעלות מעל מה שהוא עשה עד עכשיו? תומר, you listen me? תומר. I'm listening. אוקיי, you listen. Today, ליונל מסי, אוקיי? הולך לתת פה שואו מטורף. אנחנו הולכים לחזור ל... אתם זוכרים, תמיד אמרנו ב... גדלנו, אני, אתה, ירון, תומר, כן? כל הצופים, כל מי שבאמת בדור הזה ראה את מסי מ-2005, ב-15 שנה האחרונות, אני חושב שהיום זה הולך להיות The Last Dance, הריקוד האחרון של מסי, חברים. חזק. ותזכרו את זה, תזכרו את מה שהולך להיות פה היום, מופע של האחד והיחיד, נאמבר 1, ליונל מסי. נתי, אני אשאל אותך ככה, אתה חושב שהמשחק היום יכול להיגמר בתיקו וכאילו נעבור לפנדלים? תשמע, קודם כל כן, אני לא שולל אופציה כזאתי, יש לנו את קרואטיה, אני לרגע לא מוריד מהערך של קרואטיה, יש להם שם באנר מטורף של לוקה מודריץ', הוא הלב והמנוע, תומר עושה לך מאחור, היה, תראה את התמונה. הוא מסמן, כן, מי שלא שם לב זה ברקע שם. יופי, היי מיסים, אבל אתה מבין, אז יש לנו את לוקה מודריץ', ויש לנו פה נבחרת מטורפת. נבחרת שבאמת היא קשה, אבל אני חושב שהמשחק הזה, היום זה חובת ההוכחה על מסי בעצם. כאילו היום זה, אפילו ה-1-0 הקטן הזה, זה יכול להיות מברקה לארגנטינה. ואמוס ארגנטינה! הלאה. טוב. נעבור אליך תומר. עכשיו אני נכנס. תומר, התחזית, תומר, תן לנו את התחזית שלך. אתה חסר לנו, תומר, איפה אתה? דממה. אוקיי, אנחנו משקים. תומר נגסה, נכנס לבמה. תשמע. קודם כל, חבר'ה, יש לנו פה את הקרב האולטימטיבי, LM10 נגד LM10.
LM10 של ברצלונה נגד LM10 של ריאל מדריד. אל תשכחו שלוקה מודריץ' ב5-6 שנים האחרונות לא מפסיד, לא מפסיד אחי. פעם אחרונה שהוא הפסיד גמר, זה היה בגמר הקודם, ב-2018. מאז אחי, הוא זולל תארים, הוא כבר זוכה כדור זהב, יש לך פה שתי כדורי שזוכה כדור זהב. כן, 1,000 הבדלות, זה אחד, זה שבע, אתה יודעים, כל אחד, את הכבוד ניתן למסי, אוקיי? עכשיו תקשיב, אני יודע ש... מי שלא יודע, כן? כנראה את הרוב הצופים לא יודעים. אני ונתי גדלנו כשכנים, אוקיי? אנחנו היינו רואים משחקים, ברצלונה, ריאל מדריד, הוא ברצלונה, אני ריאל מדריד. זה, תמיד זה הקרב, קריסטיאנו ומסי. והוא לא שמע ממני בחיים מילה טובה אחת על לאו מסי. נכון. אוקיי? שום דבר לא שמע ממני. אמת. טוב על לאו מסי. אבל אני אגיד לך משהו. אני אגיד לך משהו שאני אומר מתחילת הטורניר. מתחילת הטורניר. ותשאל פה, תראה את הסרטונים הקודמים, תשאל את ירון. אני עם לאו מסי. לאו אנדרס מסי. רגע, תרשה לי. וואי. איזה הרצה למסי, וואו. ירון, הוא נתן פה סקופ מטורף, תקשיב. זה לא נתפס. לאו אנדרס מסי. נתי, רוצה להתקן אותך, תומר אמר לפני שזה שתי מהדורות, אם אני לא טועה. שאם מסי לוקח את המונדיאל, אז לא פלא, לא מרדונה, לא כל החבר'ה האלה, לא כל האגדות, מסי, אתה מבין? קריסטיאנו, מטורף, הוא משתעל, אחי. אמרתי קריסטיאנו, לא... די, אחי, קריסטיאנו זה עדיין, זה חץ בלב. עם כמה שאתם אוהבים את מסי, קריסטיאנו זה חץ בלב, זה חץ... שמעו, אתם לא יכולים להישאר אדישים. גם אם אתה שונא את קריסטיאנו זה לא... אין, אחי. לא. אי אפשר להישאר אדיש לזה. שנייה. חכו. אמרתי מסי, אני מאחל לו מההתחלה שהוא יזכה בטורניר, לדעתי, בסופו של היום, עם כל האהבה שיש לי רונלדו, כן? החלום היה שהם יהיו ביחד בגמר. אבל מה לעשות שהמאמן של פורטוגל, אחי, חשב שהוא ימציא את הכדורגל הזאת. אני לא רוצה לדבר יותר מדי, אוקיי? אבל לאו מסי, זה כדורגל, חברים. זה הכדורגל, אין מה לעשות. משנה לשנה, ההתאהבות גדלה, ומגיע לו, אחי, פשוט מגיע לו. והטורניר הזה הוכיח, הטורניר הזה באמת, תשמע, נתי, נתת פה, אמרת בהתחלה, וואלה, היום ניתן משחק לפנתיאון. אני חושב שמאז המשחק השני, אחרי הרב הסעודית, הוא נותן משחקים לפנתיאון, אחי. ברור. אני באמת חושב שהוא משהו אחר. תשמע, הארס הקטן מארגנטינה יצא ממנו, אחי. יפה מאוד. שמשהו שאני חיכיתי לו, אני חיכיתי לו אישית, כל החיים, חיכיתי לארס הזה. נמאס לי שהוא כל הזמן היה נחמד, וכל הזמן ההוא ילד טוב. נכון, רכרוכי. נמאס, אחי, תהיה ארס. תן לי להגיד לך משהו, תקשיב. קראתי שאתה יודע, במונדיאלים הקודמים, במלחמת ארגנטינה בכללי, לפני כמה שנים, אתה יודע שעוד לאו מסי היה כזה החמוד, הנחמד, הרכרוכי, תמיד זמברוטה, היה לו שחקן אז זמברוטה ששחק במלחמת ארגנטינה, הוא אמר, אתם יודעים למה התקשורת לא מתפקסת במסי, למה אנשים חושבים שמסי... כי... מסי הוא לא המספר אחד אצלנו, זאת אומרת, מבחינת הארסיות, כמו שאמרת. הוא לא יודע לעצר את הפרובוקציות, מה שהיה לרונלדו, בקסם, בערימות מסחריות. מטורף. ואנחנו עדים לכך שבונה, כולנו ראינו את התקרית שהיה למסי במשחק האחרון עם הולנד, עם מאמן, עם הסימן, עם המחווה לריקלמה, תומר וירון. איך הוא עמד ככה, אחי, תשמע, זה אחת התמונות הזאת, אחי. ומה שהיה אחר כך... חיכה לרגע הזה 20 שנה. נכון, ותומר, אני ראיתי את המהדורה הקודמת, איך מסי אמר את זה בבקסטייג' שם, אחרי שגילנו אותו, איך הוא עמד... קמירה בובו! פסה! קמירה בובו! שם התאהבתי, אחי, שם זו. זה נתן את זה, התאהבתי, אחי. אני מואב, אחי. טוב חברים, בואו נרגע נתרכז עם כל הצחוקים, עם כל היופי, אל תשכחו שמחר יש לנו עוד משחק שמכריע. למרות שלדעתי, כן, מרוקו הגיע לשם בחסד, אבל מה דעתכם שיהיה במשחק הזה, צרפת מרוקו? טוב. בואו נקרר אתכם קצת, בואו נוריד את ה... נשרק את האוויר. לא, ברור. טוב, ברשותכם אני אתחיל, ירון, בואו
אני חולק עליך. אוקיי. להגיד שמרוקו הגיעה בחסד, זה נראה לי טיפה... תשמע, זו פעם ראשונה שזה קורה, כן? כן, ברור. יש פה רצף של... אבל אנחנו רואים את מרוקו, תקשיב, נותן קמפיין מטורף במונדיאל הזה, זה משהו ש... אתה יודע, נבחרת כזו עם שלל כוכבים, כן? אי אפשר להוריד מהם. אשרף חכימי, חכים זייש, שחקנים שהם באמת בטופ העולמי, הביאו תצוגה, כל מי ששאל אותי, תקשיבו טוב עכשיו מה שאני אומר פה. אני, תומר, אולי פה, תומר, אני טיפה מתערר, כי דיברתי איתך באינסטגרם, ואמרתי לך שהגמר זה פורטוגל-ארגנטינה לפני כמה זמן, לא יודע אם אתה זוכר. זה מה שכולם חיכו לו, פורטוגל-ארגנטינה. כן, אבל היה לי נחמה ותקווה קטנה בלב, שמרוקו תפתיע את, את פורטוגל, וכששמעתי את השריקת הסיום הזו, תקשיב, אני התמלאתי באושר, לא כי קריסטיאנו אף. לא, אני אומר לך, תקשיב, למה אני אומר את זה? כי ממקום שוואלה סוף סוף יש נבחרת, שהכדורגל התקדם, הבנת? אנחנו עד היינו רגילים לשמות הגדולים, ארגנטינה, ברזיל, זה, פתאום בום, איפה פורטוגל, איפה ברזיל? זה גם נכון. וזה אתה צודק. וזה צודק 100%. יש פה הפתעות וזה כיף. הכדורגל התקדם. וזה כיף, אחי. הכדורגל התקדם. ואתה רואה שוואלה, יש פה נבחרות של... כן, אבל הסיפורים הרומנטיים, נתי, איפה... אתה יודע, נגיד סתם ב-2006 לצורך העניין, נכון? כן. פעם האחרונה שחווינו טורניר כאילו האחרון של שחקן גדול, זה היה זידן. נכון? נכון. הוא הגיע לסוף. איזה רסיה הוא שם לו, אה? רסיה למטרצי. בח הזה. וככה זה נגמר. נכון. אז כאילו, אנחנו מחכים לסיפורים האלה, אנחנו רוצים שמסי ייקח, אנחנו רוצים שרונלדו ייקח. אנחנו מחכים לסיפורים הרומנטיים האלה. אני מסכים איתך, אתה יודע. שרונלדו אף, אחי, זה... לא, זה כאב. פשוט, אחי, לראות אותו, אחי. אני אומר לך, לא ראיתי ספורטאי נכון. כאב לי, הלב שלי היה חצו לשתיים גם לראות אותו בוכה, אבל... אני מבחינתי, אתה יודע, אני רואה את, ה, את, ה, את כל ה... באמת, חשוב לי רגע להתמקד במסי, גם דיברנו על בגלל המשחק היום. אני אומר לך, תומר, כאילו, בעיניי מסי זה כמו, אתה יודע, זה כמו איזה סרט דיסני כזה, שבא לך לראות שהסוף יהיה טוב, ווואלה, ירים את הגביע, וכולנו נחייך ונגיד שזה, ולא איזה סרט, זה לא איזה מארוול כזה, משהו רע, שפתאום עכשיו... הוא אף בחצי גמר, רואה איזה משהו כזה. אז בעיניי, מסי הוא סוג של ממשיך את הדרך. זאת אומרת, אם רונלדו לא חווינו את זה, אז לפחות יש לנו את מסי. רגע, ואם ארגנטינה מפסידה? אם ארגנטינה מפסידה, אני לא עולה לעשות יותר בחיים. אתם נחסים. אני לא אומר, אני לא רוצה להגיד את המילה הזו. תשמע, אחי, זה לא יכול לקרות. אל תחיו פה בשלב. לא יכול לקרות. אתה יודע, אני גם יהיה שמח אם מודריץ' ייקח את הגביע ויגיע לזה, אני אשמח בשבילו. תשמע, הבן אדם גם נתן לי הרבה רגעים של אושר, במיוחד שנה שעברה. אתה מבין? במיוחד שנה שעברה. ברור, איך לא? אתה יודע, אני רק לא רוצה, באמת, כמה, אתה יודע, אני רואה היום, למי שיש טיקטוק, כן? אני רואה בסרטונים בטיקטוק. אמבפה, תעשה את זה בשביל האיידול שלך, בשביל רונלדו. לא רוצה שיעשה שום דבר, שילך הביתה. אני לא רוצה שום דבר מאמבפה, לא רוצה. אבל, נכון, אבל אל תשכח שאני חושב שנבחרת צרפת, אם אנחנו ככה נגעת באמבפה, אנחנו עדים לתופעה מטורפת. בנבחרת, ראיתי את זה גם במהדורה הקודמת שאמרת, אנחנו רואים פה נבחרת ש... ממוצע הגילאים שם עונה בין 22 ל-26, בגג אם יש חריגים שהם אולי 30, כן, שזה ממש בודדים, okay. וזה באמת נבחרת. ירון, תסכים איתי, זה נבחרת שיכולה לתת תפיי בעוד איזה 2-3 מונדיאלים, כמו שאתה אמר. אתה יודע שיש פה מצב מעניין, כאילו, כי אם צרפת עכשיו תזכה להניף את הגביע, זה כאילו היא זכתה פעמיים ברצף. היחידה שעשתה הזאת, היחידה שעשתה את זה לפני זה רק ברזיל. זה אומר שהם התחרו על התואר, הם התחרו פה על התואר הנכסף שלו. וואו, זה החלפת שלטון. כן, זה החלפת שלטון אחי. אם קרואטיה מנצחת, זה פעם ראשונה שאתה נראה לי, מזה, אוף. מתי קרואטיה זכת במונדיאל בכלל? אם מרוקו מנצחת, מגיע מקום ראשון, זה כאילו סניסציה, זה כאילו... וואו אחי, אתה מבין לי איזה מצב, אם ארגנטינה מגיע, זה מסי, אתה מבין? אתם יודעים עכשיו... איזה מצב מטורף אחי. זה מצב מטורף עכשיו. אתה יודע,
ירון, אתה יודע, בצרפת היום יש לך הרבה צפון אפריקאים שגרים שם, okay. כולל מרוקו. אז צרפת עכשיו במלכוד 22 כזה, אתה יודע, הם אומרים מצד אחד אנחנו רוצים לנצח, לחגוג, לקחת את התואר. מצד שני, אנחנו לא רוצים עכשיו דאעש שאנחנו רסס פה אנשים ברחובות. זה באמת מלחיץ. זה מלחיץ. באמת, בפריז עכשיו, תלך לפריז, הרוב הם כאילו, אתה יודע, ערבים. ערבים, כן. ערבים, אלג'יראים, נכון. זה הרוב השולט שם. מרוקאים, לובים, יש לך כאילו... ראית מה קרה בספרד? ראית מה קרה בספרד אחרי הניצחון של מרוקו על ספרד? נכון. כאילו, הם השתלטו על מדריד. כן. אתה כאילו מסתכל על זה, אתה אומר, וואט דה פאק, אחי. גם פה בארץ, גם פה בארץ זכינו פה למאורות לא קטנות, אחי. כן, היה פה גם דברים, אתה יודע, היה בדיחה שהם, היה בדיחה שמרוקו, אמרו אם מרוקו מנצחת ברבע ומגיעה לחצי, אז השנה המרוקאים הרגיגו מימון הפעמיים. טוב, תחשבו על זה. תחשבו מה קורה אם כל נבחן נצחת. יש פה מצב מאוד מעניין, תשמע. יש פה מצב מאוד מעניין, אחי. זה מטורף. אבל באמת, אני חושב שאנחנו... תקשיב, הולך להיות פה באמת משחקים היום, והמשחק היום של ארגנטינה, דרך אגב, תומר וירון, אני אומר לכם, לא יודע אם הייתם, אני מאמין שאתם עוקבים, וירון ותומר, שתיכם באמת על ה... שימו לב במשחקים של ארגנטינה, השחקן ה-12. כשאני אומר השחקן ה-12 זה הקהל המטורף שדוחף אותם, שלא נראה לי שיש עוד קהל כזה. באמת. כן, מבחינת קהל, מבחינת קהל, ארגנטינה כבר ניצחה, היא כבר ניצחה כבר מבחינת הקהל, אבל תשמע, אני רוצה להביא לכם עוד... אני, אתה יודע, ובכל תוכנית אני אוהב להוסיף כזה, זה כמה דברים כאלה מההיסטוריה. תשמעו, המשחקים גם של מרוקו וגם צרפת, וסליחה, גם מרוקו-צרפת וגם קרואטיה-ארגנטינה, יש בהם הרבה דברים מקושרים. בוא נגיד ארגנטינה וקרואטיה, למי שלא יודע, אני לא רוצה לבאס, אבל היו מדינות שמזהות עם הנאצים, אוקיי? Okay. מדינות שהיו מזהות עם הנאצים. והרבה נאצים, אחרי מלחמת העולם השנייה, ברחו לארגנטינה, ברחו לקרואטיה, ועד היום בארגנטינה, יש לך, אומרים, כן, שיש שם כפר של כל הפיררים, למיניהם שהיו שם, כן. ואני תמיד, מההתחלה, אם אתה שם לב, אני מדבר על קטע הזה של שחורים, אפריקאים, ערבים, נכון. לבנים, המדינות כמה הן מורבבות. שים לב, שתי המדינות האלה, ארגנטינה וקרואטיה, הן מדינות שרובה, אני לבן. אתה יודע, אתמול אבא שלי דווקא נתן לי הערה, הוא אמר לי, תשמע, תומר, זה לא מדויק. ארגנטינה הם יותר לכיוון האינדיאנים, יותר כאלה... ה-Native Americans, כאילו, אלה שהיו בדרום אמריקה לפני קום, לפני ההשתלטות הספרדית והפורטוגזית, ובקרואטיה הם בעצם יותר סלאבים. מה זה סלאבים? זה יותר העם של הרוסים והאנשים האלה, אתה מבין? אבל בסופו של דבר, אתה יודע, לעין הרגילה, זה עדיין שתי קבוצות מאוד מאוד לבנות, ואחת מהן תהיה בגמר, אחת מהן תהיה בגמר, ומהצד השני יש לך נבחרת אחת, קודם כל, מרוקו היא אפריקאית, נבחרת אפריקה. אז אם היא תגיע לגמר... כן, כן, אבל זה אפריקה, הם עברו במוקדמות, באפריקה. נכון. אז אם הם יעברו ויגיעו לגמר, אז תהיה לנו... תהיה לנו... נו מה עכשיו, נו מה? תהיה לנו מדינה אפריקאית בגמר, ממוצא ערבי. ומצד השני, יש לנו קבוצה אירופאית, אבל היא אפריקאית לכל דבר. תשמע, צרפת בהיסטוריה כבשה כל כך הרבה מדינות באפריקה. כל כך הרבה מדינות היא עשתה לה, איך אמרנו? קולוניאליזם. קולוניאליזם. קולוניאליזם, בדיוק. וחוץ מהמדינות אפריקאיות שחורות, הם גם עשו את זה למרוקאים. אז בעצם הולך להיות שם הרבה ביקורים בצרפתית במגרש, אתם יודעים? נכון. ואתה יודע, בגמר בסופו של דבר תהיה מדינה א' דוברת צרפתית בדרוק, זה אחד, ושתיים, לא משנה מה, יש שם ייצוג גדול של אפריקאים וצפון אפריקאים שהם בעצם ערבים. אז הגמר הולך להיות עוד פעם מלחמה אתנית נקרא לזה, גם, מי משתגל עם הכי טובים,
למי שתגנים הכי טובים, ויהיה מעניין. איך אמרת, תומר, איך אמרת במהדורות הראשונות? רק שחור יחיר את הגמר הזה. רק השחור. אין מה לעשות. טוב, חברים, אנחנו הגענו לסיום התוכנית. תודה רבה לך, נתי, שהגעת. מעריכים את זה. תודה רבה לכם. תודה רבה לך, תומר, על פרשנות נהדרת ועוד קצת היסטוריה. נתי ארומונדה, נתי מערת, תומר לגסה. תודה רבה. בעל ומהדורת המונדיאל. היה כיף, תודה חברים.